טוב, שלום לכל הלומדים, כל הלומדות והלומדים בבית, במכון. היום אנחנו נקיים שיעור לימוד קצת קצר מהרגיל, והנושא שלנו הוא ט"ו בשבט שבו אנחנו נמצאים, אבל אנחנו ממשיכים את המהלך שלנו שעוסק בכל הנושא של שמירת הברית ו... אנחנו ניגע בכל ההיבטים האלה גם סביב כל נושא המלחמה. את הלימוד שלנו אנחנו נעצור, את הלימוד הקבוע שלנו אנחנו נעצור, לא נמשיך במידות הראייה בשיעור הזה, ואנחנו נתמקד מתוך דברים של הרב קוק זצ"ל על חודש שבט, דברים שנכתבו בתוך הספר מאמרי הראייה במגד ירחים. מגד ירחים זה חלק שבו הרב קוק זצאל כתב פתגמים קצרים בשני מחזורים על החודשים אחד הפתגמים הידועים זה הפתגם לחודש חשוונט ת"ד כשהנשמה מהירה גם שמיים מוטי ערפל מפיקים אור נעים אז זה פתגם ידוע ואנחנו הולכים מאותה שנה ללמוד את הפתגם לחודש שבט, חודש שבט תרע"ד. והנושא קשור כמובן גם לסוגיה של שמירת הברית וכל נושא הגבורה. המשפט של הרב הולך באופן הזה: חשק נטיעת אילנות נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים. המובלט בתוקפו בעץ החרוב. אז נחזור עוד פעם למי שאין את הספר חשק נטיעת אילנות נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים המובלט בתוקפו בעץ החרוב. אז אנחנו רואים כבר במשפט הקצר הזה את ההבדל בין שתי מילים מאוד מאוד בולטות המילה הראשונה היא חשק והמילה השנייה זה חפץ. היחס בין חשק לבין חפץ. ואפשר לומר שהסוגיה הזו של היחס בין חשק לבין חפץ היא סוגיה שמקיפה הרבה מאוד תחומים בחיים שלנו. אנחנו לאורך כל חיינו בעצם נעים מ... סוג של תנועה בין חשק לבין חפץ, מה מתחשק לנו ומה אנחנו חפצים. כדי שנוכל להבין את הנקודה הזו בצורה יותר מעמיקה, אולי נוסיף עוד נדבך לתוך המערכה הזו של החשק והחפץ, זה מערכת מערכת הרצון. איפה ביחס לחשק ולחפץ נמצא הרצון שלנו. אז כדי לפענח את המשפט הזה אנחנו נלך למקום אחר בכתבי הרב קוק שבו הוא מברר את העניין של הרצון ואפשר לראות שם גם את היחס בין הרצון לבין החפץ. ככה הרב קוק כותב באורות הקודש בחלק ב' פרק כ"ז ובמוסר החיים של האדם, אותו הרצון הכמוס דוחפו תדיר. ובידו לישא עין להחפץ המגמתי העומד ממעלו, נזר אלוהיו אשר על ראשו. כלומר, הרצון הוא הדבר המוגדר שדוחף אותנו. זאת אומרת, כאשר אנחנו רוצים משהו, בדרך כלל הדבר שאנחנו רוצים הוא מובן לנו. אנחנו רוצים למשל להגיע למקום הזה. אנחנו רוצים אה, לקנות את החפץ הזה. אנחנו רוצים לעשות את הפעולה הזאת. כל הדברים האלה הם נובעים ממשהו מוגדר, משהו שאנחנו מסוגלים לתפוס אותו. החידוש כאן הוא שהרב קוק בעצם לוקח את החפץ, המילה חפץ, והופך אותה ל... לרצון העליון של האדם. זאת אומרת, יש את הרצון המוגדר, המובן, ויש את החפץ שהוא רצון, אפשר לומר, אם דיברנו בשיעור הקודם על התת מודע, הפורידיאני, עכשיו אפשר לדבר על האל מודע. החפץ הוא ביטוי של האל מודע של האדם. בוא נקרא שוב את המשפט. ובמוסר החיים של האדם זאת אומרת, בהתנהגות המוסרית, בשאיפת הטוב של האדם, אותו הרצון הכמוס דוחפות אדיר. האדם תמיד תמיד רוצה משהו, תמיד יש לנו רצונות שונים. השאלה אם הם רצונות טובים או רצונות לא טובים, אבל יש לנו רצונות, אנחנו רוצים כל הזמן דברים. ובידו, כלומר בידו של הרצון, לישא עין להחפץ המגמתי העומד ממעלו, נזר אלוהיו אשר על ראשו. כלומר, הרצון של האדם, אם אפשר להגדיר את זה ככה, יכול להיפתח לחפץ. החפץ הוא בעצם שאיפה יותר כמוסה מהשאיפה הספציפית המוגדרת למשהו. אני רוצה את זה, אבל השאלה מהו החפץ שעומד מאחורי הרצון. מהי השאיפה הכמוסה שעומדת מאחורי השאיפה המוגדרת. וזה היחס, לפחות בלשון של הרב קוק, בין הרצון לבין החפץ. אפשר גם להרגיש את זה בשפה המדוברת שלנו. אנחנו לא אומרים שאנחנו חפצים במשהו בדרך כלל, אנחנו אומרים שאנחנו רוצים משהו. יש בהבנה של הלשון המדוברת הזו, כדי להסביר לנו, שכשאנחנו רוצים דברים, אנחנו רוצים בדרך כלל דברים שאפשר להסביר אותם וקל להסביר אותם וקל להגדיר גם לאחרים מה אנחנו רוצים. לעומת זאת, כשאנחנו רוצים להשתמש במילה חפץ, שוב, לא חפץ, אינסטרומנט, כלי, אלא חפץ במובן של הרצון העמוק, אז אנחנו משתמשים בזה בדרך כלל ברצונות יותר עמוקים. אני חפץ, חפץ חיים, אני רוצה לחיות, אבל זה לא רק שאני רוצה לחיות ולא למות, אלא זה חפץ מאוד מאוד עמוק. זה משמעות עמוקה שיש לחיים. אז איפה נכנס החשק בהיבט הזה? אם פענחנו את ההבנה של החשק של החפץ, סליחה, ושל הרצון, אז איפה נכנס החשק? מהו המניע של החשק? החשק, כמו שאפשר גם להרגיש כשאנחנו אומרים משהו שמתחשק לנו, הוא ביטוי לרצון נמוך. כלומר, לרצון שיש בו איזושהי נטייה אפילו גופנית, חומרית. האדם... יכול להגיד שמתחשק לו לשתות משהו, מתחשק לו לאכול משהו. כל החשקים האלה הם ביטויים מאוד מאוד ארציים, מאוד מאוד פשוטים. אין כאן איזה חשק עליון, בדרך כלל כשאנחנו משתמשים במילה חשק, אנחנו מתכוונים לחשק מאוד ארצי, חומרי, גופני. <laughs> יחס, אם ככה, בנוי בצורה כזו. יש לאדם חפץ, שהוא העל מודע כלומר הרצון העליון. יש את הרצון המודע של האדם, וזה כל הדברים שאנחנו מגדירים לעצמנו, ויש את החשק, והחשק הוא התת-מודע, אפשר לומר. זאת אומרת, לא בהכרח התת-מודע העמוק, אלא התת-מודע הדחפים שלנו. מה שדוחף אותנו, אפשר לומר ההיבטים היצריים שלנו. אנחנו רוצים לאכול את המאכל הזה כי הוא מעורר בנו חשק. אבל בתוך האכילה הזו לא בהכרח מופיע חפץ. כלומר, לא מופיע שם משהו עליון ברצון של האכילה, אלא האדם רוצה להשביע את התאווה, את... הרעב שלו, והוא בוחר לאכול משהו שמעורר אצלו חשק. כמו למשל, מהצד השני, שמאכל יכול גם לעורר אצלנו דחייה. זאת אומרת שהוא לא מעורר אצלנו חשק. והוא יכול גם סתם לא למשוך אותנו. אנחנו לא רוצים לאכול את האוכל הזה, כי הוא לא מעורר את החשק. והחשק, בסופו של דבר, הוא מה שמניע אותנו פיזית. לרצות לאכול משהו. אז uh, אנחנו נוגעים פה בנקודה מאוד מאוד עמוקה, שאומנם בהיבט הספציפי של ט"ו בשבט, אנחנו נוגעים בו בהקשר של עצים, אילנות ופירות, אבל בעצם זה קשור לכל החיים שלנו. מה אנחנו רוצים, מה אנחנו חפצים, ומהו החשק שיש לנו. מאיפה מגיע החשק שלנו, ומה מעורר את החשק. אז לט"ו בשבט יש גם, קודם כל, בהיבט הראשוני, היבט הלכתי מסוים, שאנחנו מחשבים את שנות העורלה של העץ, את השנים שבהם אי אפשר לאכול מהעץ. ואז יש מה שאנחנו מגדירים מה שהתורה מגדירה לנו כנטע רוואי, כלומר, אחרי שהמתנו שלוש שנים, אנחנו מעלים את הפירות כשבית המקדש היה קיים לבית המקדש, ושם אוכלים אותם באופן של קדושה ובשמחה מיוחדת. בכל אופן, אנחנו רואים שיש כאן איזשהו אה, קשר כמוס בין העורלה הגופנית לבין העורלה בעץ. העורלה של העץ היא זמן שכביכול שכ אוטם את העץ מיכולת לבוא איתו במגע, ליהנות ממנו. <laughs> ומה המשמעות של העורלה הזו? מה זו העורלה בעץ ולמה נאסר עלינו לאכול את העץ לאורך תקופה מסוימת, תקופה של שלוש שנים? אפשר לומר שהשורש של המצווה הזו של העורלה היא קשורה בעצם בסיפור הקמאי, סיפור גן העדן. סיפור גן העדן הוא הסיפור השורשי שהביא את האנושות בעצם לנוע מהחפץ אל החשק. מהחפץ אל הרצון ואל החשק, חשק ממש. מה היה בסיפור גן העדן? האדם וחווה בעצם הצטוו, או נאמר להם שהם יכולים לאכול מכל עץ הגן. רק מעץ טוב ורע, אסור לאכול ממנו. לא ניכנס עכשיו לכל הסוגיה של הזמן שכן היה מותר לאכול מעץ טוב ורע, לא ניכנס לעניין הזה, אלא רק בפשט קודם כל יש עצים שמותר לאכול מהם ויש עץ עצ... שאסור לאכול ממנו, ו... אנחנו רואים שיש כאן איזשהו מתח כבר בסיפור הראשוני, הסיפור המכונן של הבריאה, סיפור גן העדן, כסיפור שיש בו מתח בין הדבר שאני רוצה בו לדבר שאני חושק. כלומר, האישה בסופו של דבר מתפתה לדברי הנחש, הנחש שמבטא בכל מהותו את החשק. הוא... מבטא את החשק ורוצה שגם האישה תחשוק במה שנראה לו נחשק, עץ הדעתו ורע. הרצון האלוקי בעצם, שאוסר על אדם וחווה לאכול את עץ הדעתו ורע, מוצג אצל הנחש כסוג של גחמה אישית שיש לו איזה אינטרס שלא נוכל מעץ הדעתו ורע. הוא לא רואה בזה סוג של חפץ, הוא לא רואה בזה סוג של רצון טוב של אלוקים שלא ניפגע. בכל אופן, אנחנו רואים שיש כאן איזשהו מתח שגורם לכך שהחשק מנצח את הרצון שאלוקים ציווה בו את אדם וחווה. החשק מנצח את הרצון או את החפץ. בכל אופן, אנחנו רואים שיש כאן איזושהי הגבלה, וההגבלה הזו של עץ הדעת טוב ורע היא מעין מה שאנחנו רואים כאן בסיפור העורלה. מהי העורלה? העורלה היא זמן שבו נאסר עלינו לבוא במגע עם הנאה כלשהי. הרי בסופו של דבר מדובר פה על הנאה. ואפשר לומר שבמצב הראשוני, של גן העדן, האיסור הוגבל לעץ הדעת טוב או אבל בסך הכל, כל הגן היה מלא בשפע ובברכה שאפשר היה ליהנות ממנה. ובעקבות הנפילה של האדם לתוך ההנאה שאיננה קשורה לרצון אלוקים, לרצון בורא האדם, בורא העולם, האדם צריך להגביל את עצמו מלבוא במגע עם ההנאה. מכיוון שההנאה, בלי שאנחנו מכוונים אותה, עלולה להוביל אותנו בסופו של דבר לנפילה. יכולה להוביל אותנו לחשק לא מבורר. והחשק הלא מבורר הוא התאווה, למעשה. זאת אומרת, העבודה הרוחנית, שהוטלה על האדם כשהוא גורש מגן העדן, היא להתרחק מההנאה כדי שהמגע עם ההנאה יהיה יותר מתוקן. זאת אומרת, כל דבר דורש עמל, והעמל גורם לאדם להעריך את הדבר שהוא חפץ בו, רוצה בו, או יותר נכון, מתחשק, מתחשק לו לעשות, ועל ידי זה הוא מתקן את ה... מגע שלו עם הדבר שהוא חושק בו. זאת אומרת, אפשר לומר שה... כמובן, חשוב להעיר שזה לא התהליך היחידי שהתרחש עם הגירוש מגן העדן. זה תהליך מאוד מאוד עמוק של, של המעטה בכלל בהנאה בעולם. כל העולם בעצם היה צריך להתרחק מההנאה. הדבר הזה דומה בעצם לתהליך הגלות. הגירוש מגן עדן הוא תהליך הגלות. במובן הראשוני שלו, מכיוון שהמציאות שה... בגן העדן הייתה מציאות של שפע. והשפע הזה היה קשור לאלוקים, כי אלוקים נתן לאדם את השפע. אבל מאחר והשפע הזה גרם לו בסוף להתרחק מרצון אלוקים, האדם מגורש מגן העדן, ובעצם מתנתק מהשפע, מכיוון שהשפע גרם לו לפשע. אז הפשע... שגרם ל... לריחוק מאלוקים, שנבע מהשפע, בעצם נלקח מהאדם כדי שהוא יוכל לחזור אל השפע בצורה מתוקנת. זה בעצם התהליך שהאדם וכל אחד מאיתנו בעצם עובר בעולם. אנחנו עוברים תהליכים של זיכוך הרצון, זיכוך החשק, ואנחנו מתרוממים לאט לאט מינקות. זמן שבו רק החשק בעצם קיים, לאט לאט אנחנו גדלים בתקווה שגם יתגלה הרצון היותר עליון שקיים בתוכנו. זאת אומרת, תהליך ההתבגרות של האדם הוא תהליך של אה, בקיעת, אפשר לומר, הגרעין של החשק, שאין בתוכו שום חפץ הטבה, ולאט לאט מתגלה בתוך האדם המימד שמכונה היצר הטוב. כלומר, המצב הראשוני של החשק הוא מצב אגוצנטרי שהאדם מרוכז לגמרי בחשקים ברצונות האישיים הפרטיים שלו של עצמו ולאט לאט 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 בתוך תהליך ההתבגרות האדם יוצא מהחשק מגלה את הרצונות שלו ובשאיפה בשלב המתקדם יותר מגלה את החפץ שקיים בו כלומר מהו חפץ החיים שלי? במה אני חפץ? כלומר, לא רק מה אני מתחשק, מה מתחשק לי, לא מה אני רוצה, רצונות קונקרטיים, אנושיים, אלא מהו החפץ שמניע אותי. האם יש שם איזה חפץ פנימי שמניע את כל חיי, בסדר? זאת אומרת, יש לנו כאן תהליך מרתק של התפתחות שקשור גם לתהליכי עומק של האנושות כולה, בכל תחום, גם בתחום האכילה, וכמובן גם בתחום הברית. זאת אומרת, בתחום הקדושה. בתחום מערכות היחסים בין גבר לאישה. אז נחזור לרגע לפתגם שבו פתחנו. הרב קוק כותב בפתגם ככה: חשק נטיעת אילנות נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים. אז קודם כל שני האלמנטים הראשונים של הפתגם יכולים להיות כעת יותר מובנים קצת. מה זה חשק? לפי איך שהסברנו, החשק הוא המימד הגופני החומרי של האדם. ובכל אדם יש את המימד הזה. הרב קוק אומר כאן במשפט הראשון, חשק נטיית אילנות. כלומר, מה מניע את האדם לרצות לטעת עץ בעולם? מה מניע את האדם? נכון, מה שמניע... את האדם זה הפירות שהוא רוצה לקטוף בסופו של דבר, אדם רוצה לאכול תפוחים או תפוזים או קלמנטינות או אגסים אז הוא נוטע עץ, כלומר המניע הבסיסי שהביא אותו לטעת את העץ, מה הוא? נכון, זה הפירות, המתיקות של הפרי, כלומר המנוע הפנימי שגורם לאדם לרצות לטעת את העץ ולהשקיע בגידול שלו זה חשק חשק נטיית אילנות. אבל כאן מגיע, מגיעה, מגיעה הפתעה אולי. מה שהרב רוצה ללמד, שמה שנראה בעינינו, במבט ראשון, כחשק בלבד, כלומר, כדחף חומרי לספק את התאווה שלנו, נובע ממקום יותר עמוק, ושוב, כמו שהסברנו, החשק מניע רצון. אבל השאלה האם יש כאן גם חפץ? אז יש לנו חשק לטעת אילנות, אנחנו רוצים לטעת את האילן. מתעורר אצלנו חשק לאכול פרי, אנחנו רוצים לטעת אילנות. שאלה אם מסתתר פה גם חפץ. וכאן הרב מפתיע ומסביר שהמנוע הפנימי שגורם לאדם לחשוק ולרצות לטעת אילנות זה חפץ. נובע, חשק נטיית אילנות, נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים. כלומר, הרב מסביר שאם חשבנו בהתחלה שהחשק הבסיסי שלנו הוא אגוצנטרי ואנחנו חושקים בפירות רק לעצמנו, הוא מבהיר לנו שכשאדם נוטה העץ, בעצם מתגלה אצלו חפץ, חפץ עמוק יותר, חפץ הטבת הדורות הבאים. למה? מכיוון שכשהאדם נוטה העץ, העץ הוא לא רק לעצמו, הוא לא רק הולך לשוק או לסופר וקונה שם פרי, לעצמו. הוא בעצם עושה פעולה שתשרת גם דורות אחרים אחריו. העץ יישאר פה אחרי שהוא כבר לא יהיה פה, והעץ יבטא את הרצון שלו להיטיב גם עם אחרים. זאת אומרת, החשק לטעת את האילנות, שבהתחלה היה נראה לנו לגמרי חשק חומרי, חשק נמוך, חשק טבעי, נקרא לו איך שנרצה, אבל חשק שלא מבטא איזה אידיאל, פתאום מתגלה שהמנוע הפנימי שמניע אותנו לטעת את העץ זה חפץ ולא רק חשק. איזה חפץ? חפץ הטבת הדורות הבאים. כלומר, יש איזה יסוד אידיאליסטי בפעולה הזו שנראתה לנו בהתחלה כחשק בלבד, כדחף חומרי לספק את התאווה שלנו, את חשק הקיום שלנו. גם אם זו לא תאווה של הנאה, זה רצון לחיות לעצמנו. ופתאום מתגלה שזה לא רק רצון לחיות לעצמנו, יש כאן גם אלמנט של חשק חיים. יש כאן חפץ חיים. אנחנו חפצי חיים. כלומר, אנחנו לא רוצים רק להחיות את עצמנו, אנחנו רוצים להחיות את העולם. בכך מתגלה כבר מימד אלוקי. כי להחיות את עצמי זה משהו שהוא אגואיסטי. אבל לתת חיים לאחרים זה כבר מימד אלטרואיסטי, מימד של נתינה, של השפעה. וכמובן שהדבר הזה נוגע גם לדחף, הדחף המיני. שיש בו גם את ההנאה הפרטית של האדם, שאפשר לומר שזאת העורלה, שהאדם צריך בעצם לתקן את הברית, כלומר להסיר את העורלה, להסיר את הדחף האגוצנטרי שקיים בתוך הברית, ועל ידי זה הוא מגלה את החפץ שקיים בתוכו. ומהו החפץ? החפץ להיטיב לדורות הבאים. האדם חפץ להביא ילדים לעולם, לגדל ילדים, להשקיע בהם. והילדים האלה יביאו גם ילדים. ועל ידי זה בעצם מתגלה המימד של החפץ ולא רק של החשק. אם זה היה רק חשק, אז האדם לא היה רוצה להביא ילדים לעולם. מכיוון שהוא רוצה רק את ההנאה שבדבר. אבל אם מה שמניע אותו זה החפץ להיטיב, אז הוא רוצה לגדל ילדים. ובכל מקום שאנחנו רואים חברות שיש שם שפע רב ונענתנות, אנחנו רואים באופן מובהק, ויצאו על זה מחקרים בשנים האחרונות, ו... ולא רק בשנים האחרונות, גם בעבר, שחברות שפע נוטות בשלב מסוים להוליד פחות ילדים. מכיוון שכשהאדם מתרכז בתוך השפע הפרטי שלו, מתמעט אצלו החפץ. זאת אומרת, היסוד האידיאליסטי של להעניק חיים מתמעט אצלו. זאת הסיבה שחברות שפע נוטות לרדת בילודה. ואז בסוף גם חפץ החיים של החברה כחברה נעלם. החברה כבר לא מוצאת את טעם הקיום לחיים. כי אם האדם כבר לא נותן לאחרים, הוא מרגיש שהוא רק רוצה לעצמו, אז משהו במימד האלוקי, הנשמתי שלו, לא מופיע. והדבר הזה בסופו של דבר גורם לחברה להתפרק. ולהפך, כשאנחנו רואים מצבים של סכנה, מצבים של מלחמה, מצבים שבהם היחיד או הרבה יחידים מוכנים למסור את עצמם למען העם. והם מגלים את זה בביטויים מדהימים. במכתבים מדהימים שהם עשירים ובמכתבים האלה הם מבטאים בעצם שהחיים הפרטיים שלהם שווים את ערכם אם הם למען האומה. בתוך כל המצב הזה בעצם מה שמתגלה זה שהמלחמה חושפת את חפץ החיים. לא רק את חשק החיים, את חפץ החיים. כי אם זה היה רק החשק שלנו היינו בורחים. החייל היה בורח. אבל מאחר ומתגלה בזמן המלחמה, איזה חפץ חיים של קיום, אז החיילים מוכנים למסור את עצמם למען האידאל, למען העם. כי גם אם הם ייפגעו, האומה תמשיך להתקיים. וקיום האומה זה בעצם חפץ החיים שלהם. אז אנחנו רואים שהיסוד הזה של החשק לאומת החפץ, הוא יסוד מאוד מאוד עמוק, שכל החיים שלנו סובבים סביבו. כל חיינו הם תהליך התפתחות מהחשק האטום, הסתום, הגולמי, אל החפץ שמבטא את המימד של צלם האלוקים שבנו ואת המימד הרוחני הנשמתי שקיים בתוכנו. וזה מוביל אותנו אל המרכיב השלישי במשפט. אז הסברנו שחשק נטיית אילנות נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים. כלומר שיש בתוך החשק איזה חפץ סמוי והוא החפץ להיטיב לדורות הבאים והרב מסביר שהחפץ הזה מובלט בתוקפו בעץ החרוב. כלומר החפץ הזה של הטבת הדורות הבאים הוא מובלט בתוקפו, כלומר באופן חזק מאוד בעץ החרוב. מה הסיבה שעץ החרוב מבליט את חפץ הטבת הדורות הבאים. הה... ההסבר לכך נמצא בגמרא שמבהירה שעץ החרוב הוא עץ שנושא את הפירות שלו לאחר 70 שנה. 70 שנה זה חייו של אדם. בתקווה כמובן ליותר עד מאה ועשרים אבל חייו של אדם שבעים שנה אם בגבורות אם בגבורות שמונים ושבעים זה פרק פרק הזמן שאפשר להגיד סוג של המצב הטבעי של האדם בעולם שלנו זה שבעים שנה ובשמונים זה כבר סוג של יציאה ל... למדרגה עוד יותר גבוהה, אבל 70 זה אלה חיי האדם בעולם הזה. הגמרא מספרת על חוני המעגל שאמר, אני, שכשחוני המעגל ראה אדם שנוטע עץ ועץ חרוב, והוא שאל אותו לשם מה הוא נוטע, האדם שנטע את העץ, אמר לו, אני מצאתי את העולם בחרובים. וכשם שנטעו אבותיי בשבילי, כך אתה אני לבניי. ככה מופיע בגמרא בתענית בדף כ"ג, ובנוסח קצת שונה ב, במדרש תנחומה. הסיפור הזה בגמרא מבטא את האידיאליזם, האפשר לומר, הטהור. אם כשאדם נוטע עץ תפוחים, אז גם אם הוא עצמו לא יאכל את זה מיד, אז תוך כמה שנים הוא יוכל ליהנות מהעץ הזה ואולי אפילו לשווק תפוחים ולהרוויח מזה גם ברמה הכלכלית. כשאדם נוטע עץ חרובים, הזמן שייקח עד שהוא יראה פירות לא יהיה פרק הזמן של האדם עצמו. אז מה הסיבה שמניעה אותו? אז הרב מסביר בעצם שמה שמתגלה פה זה חפץ הטבת הדורות הבאים בטהרתו. וזאת הכוונה בלשון של הרב המובלט בתוקפו בעצ החרוב. כלומר, בצורה הכי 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 טהורה, הרעיון של חפץ הטבת הדורות הבאים מתבטא בעצ החרוב, משתקף בעצ החרוב. כלומר, אפשר לומר שהחרוב שמבטא בגמרא גם את ההסתפקות במועט, את הצמצום, הוא סוג של עץ שמבטא את המוכנות המוחלטת. אפשר לומר, להחריב או לחרב את ההווה כדי שבעתיד יהיה טוב לאחרים. ואין כמו התקופה שאנחנו נמצאים בתוכה עכשיו, שיש בתוכה כל כך הרבה מסירות נפש, מסירות גוף ונפש. של לוחמים אמיצים וגם של אנשים שנמצאים בעורף בכל מיני מעגלים של עשייה שבעצם מסכנים את ההווה שלהם והם אומרים אנחנו עושים פה פעולה למען הדורות הבאים אנחנו לא רוצים להפסיק אנחנו לא מוכנים שיהיה שקט בדור שלנו ואחר כך מישהו ייפגע בהמשך אנחנו רוצים לפעול פה פעולה שלכל הדור הזה וגם להמשך יהיה יהיו באמת חיים של טוב. אבל לא רק בגלל שאנחנו רוצים חיים של טוב לעצמנו, אנחנו רוצים לבאר את כל הרשע הזה מהעולם. וזה חפץ הטבת הדורות הבאים. לא רק הדור הזה. כדי לדייק את הנקודה הזו, ניגע בעוד היבט קטן בהקשר של העורלה. וככה הרב מסביר בעולת ראייה. מה משמעותה של העורלה? מה עושה העורלה? כך אומר הרב, היא אוטמת את נביעתה של תשוקת החיים ממקור הכל, ומטה אותה לצד החלקיות והפרטיות המנותקת ממקור הכל, ואנו נכנסים לברית קודש שעל ידו מתגלה, מתגלה הצביון של המשכת החיים לדורות, בתכונה הקשורה ליסוד הכל. אז דיברנו על הנושאים האלה קצת בשבוע שעבר, אם אתם זוכרים. הרב מסביר כאן שברית המילה היא הסרה של העורלה, והסרת העורלה היא הסרת אוטם נביעת תשוקת החיים ממקור הכל. מה הכוונה? האדם מקבל את חייו בעצם ממקור החיים. והקדוש ברוך הוא המחייב ומהווה בכל רגע את כל החיים עלי אדמות. הרב מסביר כאן שהעורלה, כלומר האוטם על הגורם שממשיך את החיים, העורלה היא אוטמת את נביעתה של תשוקת החיים ממקור הכל. כלומר, העורלה מבטאת את חסימת החיים במקורם. כשהאדם עוטה עורלה, גם במובן הממשי וגם במובן המטאפורי, הוא בעצם נוטה אל הצד הפרטי, אל החשק הפרטי שלו, ומתנתק מחפץ החיים. הוא מטה אותה לצד החלקיות והפרטיות המנותקת ממקור הכל. מקור הכל, כוונה מקור החיים, שמנביעים חיים לכל. ואנו נכנסים לברית קודש, כלומר על ידי הכניסה לברית המילה, לתיקון הברית, הסרת העורלה, שעל ידו מתגלה הצביון של המשכת החיים לדורות, בתכונה הקשורה ליסוד הכל. כלומר, היסוד שדיברנו עליו בשבוע שעבר, הוא, בפרשנות של הרב כאן, הוא המשכת החיים לדורות. כלומר, מה הוא, מה מאפיין את הצדיק יסוד העולם, ש... הוא לא דואג רק לעצמו, הוא לא דואג רק לחייו, אלא אכפת לו מאחרים. אכפת לו מהחיים האחרים. וזה נובע מחפץ הטבת הדורות הבאים. כלומר, הצדיק, אכפת לו מה... מהמעגלים השונים שמקיפים את חייו. ועל ידי זה, הוא בעצם מגלה בתוכו את השפע האלוקי שנובע מחפץ החיים. כלומר, חפץ החיים בשורשו הוא חפץ החיים האלוקי, לתת חיים לעולם. וכשהאדם מתחבר למקור הזה שקיים בתוכו, גם הוא חפץ חיים. הוא מגלה את חפץ החיים שקיים בתוכו. במקום נוסף, הרב כותב על העורלה, יסוד הסרת העורלה היא עליית חפץ החיים למידה העליונה המגמתית. זאת אומרת, מה תפקידה של הסרת העורלה במובן הפנימי, הרוחני, העלאה של חפץ החיים, כלומר, העלאה של החשק והרצון לחפץ החיים, למידה העליונה המגמתית הכוונה שהאדם לא עסוק רק במה שהוא רוצה, או מה שהוא חושק, או מה שהוא חפץ במובן הצר המצומצם, ורוצה את הטוב לכל. רוצה להיות טוב לכל. הוא רוצה לגלות את חפץ החיים האלוקי, שמהותו יהיות טוב לכל. גילוי הטוב האלוקי. אז הנקודה שעסקנו בה היום, ככה בצורה קצרה קצת, זה במשפט של הרב לחודש שבט, שעוסק על פניו רק בנושא האילנות, נטיעת אילנות וכל מה שקשור לזה, אבל לפי מה שהסברנו כאן, המשפט הזה בעצם גונז בתוכו את תמצית עבודת האדם עלי אדמות. החשק הוא... הגורם שמניע אותנו לרצות לעשות כל מיני דברים בעולם הזה. על פניו אנחנו רוצים לעשות דברים שטובים לעצמנו. רצון אגוצנטרי, אגואיסטי. הרב חשף פה שאם אנחנו נקלף את הקליפה מהחשק, מה שיתגלה זה החפץ. חפץ הטבת הדורות הבאים. בעצם בתוך המעשים של האדם מסתתר לו חשק. מסתתר לו, סליחה, חפץ. כלומר, הוא לא רוצה רק את מה שטוב לו, הוא רוצה את מה שטוב לאחרים. אבל כדי שזה יתגלה, אנחנו צריכים להסיר את העורלה. הסרת העורלה היא ההסרה של הגורם שמביא לריכוז בתוך הכאן והעכשיו. אנחנו שומעים בתוך כל המאבקים שיש בימים האלה, עיסוק ב... אפשר לומר במתח שבין מה שיהיה יביא לנו תוצאות עכשיו, הסיסמה שלו הופכת להיות עכשיו, לבין מה שאולי יפגע בנו עכשיו, אבל בטווח הארוך הוא יהיה בוודאי טוב לדורות הבאים. וגם כאן אנחנו עוד פעם חושפים את המתח הזה, בין כאן ועכשיו, לבין החפץ של הטבת הדורות הבאים. אז ברור לי שאני לא, לא רוצה לרדד את, ה, את הדיון על, ה, על הנושא החשוב והעמוק הזה, כי גם כאן יש חפץ הטבה. לא מדובר באנשים שסתם רוצים איזה דבר חומרי. הם באמת חפצים להיטיב לקבוצה שכולנו מתפללים בעזרת השם לשחרורה. קבוצה יקרה, יקרה לכולנו. אבל הפעולה שלפעמים בטווח הקצר יכולה להיראות לנו פעולה מאוד מיטיבה, עלולה לפגוע במעגלים גדולים גדולים לאין ארוך. אז זה לא שהדברים שאנחנו אומרים הם פשוטים, וזה בכלל לא פשוט, ואנחנו כמובן כל הזמן צריכים לפעול עוד ועוד כדי שהאויבים הרשעים שלנו ייכנעו וירצו מרצונם למסור את החטופים, אבל אנחנו יודעים שיש פעולות שאם נעשה אותן, אולי בטווח הקצר אנחנו נקבל איזשהו רווח, אבל אולי הנזק שאנחנו ניצור לעצמנו הוא נזק הרבה הרבה יותר גדול, וגם היסוד הזה קשור ליחס בין חשק לבין חפץ, האם אנחנו רוצים דבר שיהיה טוב רק לזמן הקצר הזה, או שישרת מגמה יותר עליונה. יותר גדולה. אז אנחנו מתפללים שהלימוד שלנו יהיה להצלחתם של חיילינו הקדושים שמגנים עלינו ובמעשיהם הם חושפים את חפץ החיים שעומד ביסוד עם ישראל. חפץ החיים שלא נובע רק מהרצון האישי שלהם לשרוד ולחיות אלא להחיות, לתת חיים, לגלות חיים לכל עם ישראל. שהשם יצליח את ידם, שהשם יעזור להם להכריע את האויבים שלנו, שלא יישאר מהם סל... לא שריד ופליט מכל האויבים שלנו, בצפון, בדרום, במזרח, בכל מקום שהם, ושהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה מכאן לכל הפצועים, לכל החולים, ושנזכה לחזרתם בשלום במהרה של כל החטופים, מתוך יד חזקה של עם ישראל, שנזכה לבשורות טובות, חודש של בשורות טובות, שיהיה ט"ו בשבט שמח לכל עם ישראל, שנזכה לראות בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.